באו באו ילדים, באו באו ילדות, באו לשמוע, באו לראות, אות אות אריות, שירו יחד ובוגו דו-הו, ווזו חוטו יו, כולו מונוסו ופו, צוקו רושוטו, שירו יחד ובוגו דו-הו, ווזו חוטו יו, כולו מונוסו ופו, צוקו רושוטו. באו באו ילדים, באו באו ילדות, באו לשמוע, באו לראות, אות אות אריות, שירו יחד ובוגו. בוקר טוב, אני טל. בוקר טוב. כולו מונוסו ופו, צוקו רושוטו. איפה את? אני בבית שלי. בבית שלך? כן. מה זה הבית? את בנית לבד את הבית שלך? כן. את הבית הזה יפה? כן. מה יש בבית שלך, ריטל? מה יש בבית? יש לך כרית? כרית, כן, שתי כרית. שתי כריות יש לך. איזה כרית יפה. ועוד אחת, כן? כן, מה יש? יש כיסאות בבית? כן. לא, אין כיסאות. אין כיסאות? כן. אבל מה זה? זה קיר? זה כאילו קיר, הכיסאות האלה? זה קיר ושולחן. שולחן, הכיסא הזה הוא שולחן כאילו? שתי כיסאות. הרבה כיסאות. כן. יש לך ילקוט? כן, יש לי. יש לך פח אשפה? כן, יש לי פח אשפה. כן, אבל לא רואים אותה בתמונה. ויש לי בובה. יפה מאוד. כן. אכלת ארוחת בוקר, אביטל? לא. לא אכלת? בבקשה לאכול ארוחת בוקר, ואנחנו מתחילים שיעור, אביטל. הגיע הזמן. אנחנו לומדים. בבקשה לאכול ארוחת בוקר, ואנחנו מתחילים. מה את אוכלת, אביטל? דובדבנים וקרקרים. דובדבנים וקרקרים. איזה אוכל, איזה ארוחת בוקר טעים. מה מברכים על דובדבנים? על העץ, כן. ברוך אתה לנו החלום, ברוך העץ. אמן. בוא נתחיל שיעור, לא? המזונות. מזונות, בסדר. אז אתה אוכלת גם מזונות, גם קרקר. ברוך אתה לנו החלום, ברוך מיני מזונות. אמן. טעים לך? כן. אביטל, יש לך טאבלט? כן, יש לי טאבלט. אז בוא נתחיל את השיעור. קדימה. הריאות מספר. אנחנו מקשיבים ואחר כך מקליטים בבית. בבית. כן. דן ודינה שכנים. דן ודינה נגנים. הם מנגנים ניגונים. דן מנגן בכינור. דינה מנגנת במנדולינה. מה דן ודינה מנגנים? ניגונים. בבית דן ודינה מנגנים. טוב למשפחה וטוב לשכנים. מה בבית דן ודינה עושים? נגנים. דן ודינה מנגנים. כן. בכיתה דן ודינה מנגנים. טוב למורה וטוב לילדים.
מה דן ודינה עושים בכיתה? מנגנים. מנגנים. דן מנגנים. מנגנים. דן מנגן ודינה? מנגנת. מנגנת, כן. בגן, דן ודינה מנגנים. טוב לכל האנשים. מה דן ודינה עושים בגן? מנגנים. כן, דן מנגן ודינה? מנגנת. כן. אבי מורי. אבי מורי מנגן. כן. אני מנגנת. יפה מאוד, כן. גן ודינה מנגנים ניגונים. ביום ראשון הם מנגנים. ביום שני הם מנגנים. ביום שלישי הם מנגנים. ביום רביעי הם מנגנים. ביום חמישי הם מנגנים. ביום שישי, לפני שבת, הם מנגנים ניגונים. ביום שבת, ליד שולחן שבת, דן ודינה לא מנגנים. למה? כי בשבת אנחנו לא מנגנים. לא מנגנים. כן. ליד שולחן שבת, מה אנחנו עושים ליד שולחן שבת? אוכלים. מה עוד? שרים. קוראים. ספרים. ואוכלים. מספרים. סיפורים ומשחקים. ומשחקים, נכון. כי ביום שבת, ליד שולחן שבת, דן ודינה שרים ניגונים יהודיים. איזה חודש עכשיו? אייר. עכשיו? עכשיו חודש אייר. יפה מאוד. איזה תאריך? איזה תאריך, איזה יום בחודש אייר היום? י"ט. היום י"ט. י"ט. י"ד. כמה זה י"ד? 10. כמה זה ט? 9. 9. 10 ועוד 9, כמה זה? 19. היום 19 בחודש? אייר. עוד פעם, היום 19 בחודש אייר. היום 19 בחודש אייר. יפה. עכשיו אנחנו סופרים ספירת העומר. כן. היום 43. היום? 30. למד? תסתכלי בבקשה, כף. למד? אתמול היה לג, למד גימל, היום? למד דלת, למד דלת. איפה? פה. איפה? תחפשי בבקשה. פה אין. איפה? אבל תסתכל. איפה פה? אתמול היה לג בעומר, למד גימל. למד 30, גימל? 3. 33. אחרי 33, מה אחרי 33? 34. בבקשה, תחפשי שם 34. הנה. 34. היום 34. בעומר. 34 יום. בבקשה, אנחנו גוזרים. לא, קודם כל צובעים, גוזרים, מדביקים וכותבים. צריך לגזור ולהדביק ולכתוב. מה השכנים? בואו לראות, אות אות אריות, שירו יחד ובוגו דו
הוא ווזו חוטו יו כולו מונוסו אופו צוקו רושוטו שירו יחד ובוגו דו